הטוויטר של הרב לייטמן, 29 באוגוסט 2019. ככל שאני מפנה מקום מעצמי ונכלל בעשירייה, באותה מידה מחשבת הבריאה יכולה למלא את הקשר שלי עם הקבוצה, כלומר את הכלי המתוקן. בצורה כזאת אני מתמלא ומגיע להשתוות הצורה ולדבקות בבורא. דבקות זו הולכת, מתגברת ומתחזקת. העבודה על דבקות בבורא אפשרית רק בעשירייה. בעבר, במדרגות הקודמות של התפתחות האנושות, זה לא היה כך, והיו קיימות דרכים אחרות להשגת הדבקות בבורא. אבל בזמננו, זוהי האפשרות היחידה. כל העבודה שלפני ההתקללות בקבוצה היא הכנה לעבודה אמיתית. כאשר אני מתחיל להתקלל בה, זה כאילו שמתחיל לעלות סרגל טעינה, והוא מצביע על אחוז הטעינה של התוכנה. במידה שבה אני מתקלל בקבוצה, אני מפנה מקום למחשבת הבריאה שתיכנס ותמלא אותי. האם המאמץ להגיע לדבקות בבורא הוא עבודה פרטית או עבודה בעשירייה? כל העבודה הפרטית היא להתקלל בעשירייה. אף על פי שהדבר יכול להימשך כל החיים, ולעיתים אף יותר מגלגול אחד, אין ברירה. עלינו לעבוד על האיחוד בינינו, על מנת להתאים לטבע כדור הארץ, אחרת הוא ימחק אותנו מעל פניו.